במרחבי יהודה ושומרון הרגישו אבות האומה היהודית שהם בבית. כאן התייחסו עליהם כנשיאי הארץ. כאן התנהלו ללא כל חשש, ראו את צונם, רכשו קרקעות, התיישבו ובנו את ביתם. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אילון מורה. כאן מתחיל הקשר בין עם ישראל לארץ ישראל, קשר שהוא אבן יסוד בקיומו ובחוזקו של עם ישראל. מאז ומתמיד הייתה שכם המרכז החשוב ביותר של אבותינו בארץ ישראל. כאן בנה היהודי הראשון אברהם את המזבח הראשון בארץ ישראל, וכאן הובטחה הארץ לעם ישראל. וירא השם אל אברהם ויאמר, לזרעך אתן את הארץ הזאת. צאצאיו של אברהם נהגו כמוהו, ובחזרתם לארץ שהו בשכם והקימו באזור מזבח. כך עשה יעקב, וכך עשו שבטי ישראל בכניסתם לארץ. חלקת השדה הראשונה לצורכי מגורים נקנתה בשכם על ידי יעקב. בשכם תתבצע הברית הגדולה של המשולש הנצחי, עם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל. עם ישראל עולה על ההר בדרכו לכיבוש ארץ כנען. אחת התחנות הראשונות היא שכם. שם עומד העם בטקס רב משמעות, כנאמר, וכל ישראל וזקניו ושוטרים ושופטיו עומדים מזה ומזה לארון, נגד הכהנים הלוויים, נושאי ארון ברית השם, כגר כאזרח, חציו אל מול הר גריזים, והחציו אל מול הר עיבל, כאשר ציווה משה עבד השם לברך את העם ישראל בראשונה. מעל שכם מתנשא הר עיבל לגובה של כ-950 מטרים מעל פני הים. גולת הכותרת של אירועי הכניסה לארץ הייתה בהר עיבל. כאן נכתבה התורה בסיד והוקם מזבח. מזבח זה, שייתכן ונבנה על יסודות המזבחות שאותם בנו אברהם ויעקב, נבנה על ידי כהני ישראל כדי לקיים מחדש את הברית בין ישראל לארצו. אז יבנה יהושע מזבח להשם אלוקי ישראל בהר עיבל, כאשר ציווה משה עבד השם את בני ישראל, ככתוב בספר תורת משה, מזבח אבנים שלימות אשר לא הניף עליהן ברזל, ויעלו עליו עולות להשם ויזבחו שלמים, ויכתוב שם על האבנים את משנה תורת משה. לפני מספר שנים התגלה מקומו של המזבח שבנה יהושע. בחפירה הארכיאולוגית בהנהלתו של פרופסור אדם זרטל נחשף מבנה מתקופת ההתנחלות שיש בו את כל האלמנטים הנדרשים ממזבח לפי הלכות התורה. המבנה מרובע, בנוי מאבני גביל פשוטות שברזל לא נגע בהם, כבש עולה לראשו וקיר בולט סובב אותו משלושה צדדים. בבסיסו יש יסוד מוגבע ובראשו שרידים לארבע קרניים. זהו שחזור של מבנה המזבח שנעשה על ידי מרכז המבקרים של מדרשת שומרון על פי הממצאים בשטח ומחקרים של אנשי מקצוע. הר עיבל שולח 5 שלוחות מערבה ואלה יורדות אל עמק שומרון. בקצה שלוחתו הדרומית נבנתה העיר שומרון ובקצה שלוחתו הצפונית 2000 שנה לאחר מכן נבנה היישוב חומש. לאחר מותו של שלמה התפלגה ממלכתו. ירובעם בן נבט קרא בשכם להקמת ממלכת ישראל. הבירה נדדה לפנואל ולתרצה עד שעומרי רכש גבעה ובנה עליה עיר חדשה. העיר נקראה שומרון על שם בעליה הקודמים, שמר. עומרי ובנו אחאב בנו עיר מפוארת בשטח של כ-320 דונם שהייתה גדולה יותר מכל עיר אחרת בארץ באותה תקופה. שומרון נחרבה בידי שלמן 10 וסרגון מלכי אשור בשנת 722 לפני הספירה. העיר נבנתה מחדש בתקופה ההלניסטית ובעיקר בידי הורדוס, אז גם קיבלה את שמה סבסטיה לכבודו של הקיסר הרומי. לאחר גלות של כמעט 2000 שנה, עם הנצח שב לארצו לאותם מקומות מהם הוגלה, מקים יישובים מחדש וחוגג את שמחותיו.
בסוכות תשל"ח עלה לקרקע יישוב חדש, סמוך לחורבות שומרון, על ידי גרעין נתנייתי של גוש אמונים. שם היישוב, שבי שומרון, נקבע על פי נבואתו של הנביא עמוס. ושבתי את שבות עמי ישראל, ובנו ערים נשמות וישבו, ונטעו חרמים ושתו את יינם, ועשו גנות ואכלו את פריהם. ונטעתים על אדמתם, ולא ינקשו עוד מעל אדמתם, אשר נתתי להם, אמר השם אלוקיך. תחנת הרכבת סבסטיה ממוקמת במפגש מסילות מתקופת הטורקים, מג'נין, משכם ומטול כרם. מטרתן הייתה לחבר את הרכבת החיג'אזית ורכבת העמק לירושלים. גוש אמונים החל לאחר מלחמת יום הכיפורים בפעילות ליישוב יהודה ושומרון. לאחר העלייה לגוש עציון ולחברון החל בתחנת הרכבת סבסטיה תהליך ששינה את פני ההתיישבות באזור כולו. בעקבות כמה ניסיונות עלייה לקרקע, ובמיוחד לאחר המהפך ב-1977, עלו עשרות נקודות התיישבות ברחבי יהודה, שומרון וחבל עזה. היישוב חומש הוקם ב-1980 כהיאחזות נחל של ביתר. כשנה לאחר מכן הפך ליישוב אזרחי של משקי העובד הלאומי. במשך 2000 שנות גלות, תושבי הארץ המשיכו לקרוא למקומות החריבים בשמותיהם הקדומים. השם חומש נשמר בשם הכפר פונדוקומיה, מחומש בלטינית, ופירושו הכפר המרכזי בקבוצה של 5 כפרים שכנים. 25 שנה עמד היישוב חומש, כשהתושבים מתמודדים בגבורה עם בעיות ביטחוניות קשות. בעקבות תוכנית ההתנתקות של ממשלת ישראל, בקיץ תשס"ה 2005 גורשו תושבי חומש מבתיהם והיישוב נהרס עד היסוד. ההיאחזות באדמת חומש לא פסקה גם לאחר הגירוש. עם ישראל נחוש לחזור אל ההר ושוב להשקיף אל הנוף הזה מחלונות הבתים שיבנו מחדש. לא מדובר בחלום רחוק אלא בתוכנית מעשית. לפניכם שחזור ממוחשב תלת-מימדי של חומש בבניינה, פרי פיתוח של מרכז המבקרים במדרשת שומרון. לא ירחק היום וחומש תיבנה ותיכונן כעיר בת אלפי תושבים. התוכנית כבר מוכנה. You